צהריים טובים לכולם, נעים מאוד, אני מרינה, אני בת 44, אני גרה בנס ציונה, אימא לילד בן 12, ואני כאן בעסק כמעט 3 שנים. אני הצטרפתי לעסק אחרי 20 שנה שהייתי שכירה בתחום התיירות. בסגר הראשון של קורונה הוציאו אותי לחל"ת, ובגיל 41 נאלצתי להמציא את עצמי מחדש ולחשוב מה אני עושה עם החיים שלי. בדיוק באותה תקופה היה הסגר הראשון של קורונה, פתחתי בוטיק לבגדי וינטג' ויד שנייה אצלי בבית, ואחרי שנה הבנתי שלהיות עצמאית בעסק עצמאי פה בישראל זה לא פשוט, והתחלתי לחפש עוד דרך להתפרנס ועוד דרך להרוויח כסף, וחיפשתי משהו שהוא יהיה בלי הוצאות ובלי שאני אהיה תלויה במקום, בסחורה, יגיעו אנשים, לא יגיעו אנשים, היו סגרים ולא כל כך ידעתי לאן העולם הולך. בנוסף הייתי חולה כל שני וחמישי, הייתי חולה מלא בין 3 ל4 פעמים, דלקת ריאות ומלא אנטיביוטיקה, הייתי סובלת מנשירת שיער, הייתי מכורה לשוקולד ברמות קשות. הבן שלי אילי סבל מאלרגיות קשות והיה צמוד למשאפים וסטרואידים, וחיפשתי דרך גם להעיף תרופות מהבית ולהתחיל לחזק את מערכת החיסונית שלנו. העסק הזה הגיע אליי במקרה לגמרי, מישהי שלחה לי הודעה במסנג'ר בפייסבוק והציעה לי להרוויח כסף מהנייד. הייתי מאוד סקפטית, אבל אמרתי אני אשמע. ומאז הכל היסטוריה, אני 3 שנים כאן בעסק, עוד מעט 3 שנים, אני מרוויחה פי כמה ממה ש20 שנה הייתי שכירה. אין לי נשירה, 3 שנים לא הייתי חולה, לבן שלי אין יותר אלרגיות, לבעלי הפסיקו המיגרנות לחלוטין, ואנחנו הוצאנו את כל התרופות מהבית. אני מפיצה את כל הדבר הזה טוב הלאה. אין פה תקרה בעסק הזה, והמתנה הכי גדולה מהעסק זה שאני קיבלתי מרינה חדשה. אני מלאת ביטחון עצמית, אני יזמית, אני אשת עסקים, ומה שהכי מדהים פה שאני עוזרת לאנשים אחרים לעשות את זה. אז אנחנו נצלול למצגת קצרה, אני אשתף מסך ובואו נתחיל. אז איך בעצם אני יכולה כבר בחודש הראשון להרוויח כאן בעסק עד 1,000 שקל, אפשר גם יותר. אני הרווחתי בחודש הראשון, אני זוכרת את זה 2,500 שקל, אבל זה באמת כי נכנסתי בכל הכוח וכל כך התלהבתי מהמוצר שתכף תשמעו. אבל מ-0 ל-1,000 שקל זה בהחלט אפשרי תוך 30 יום. מה בעצם מחכה לכם בזום הזה? תבינו איך לבנות לעצמכם עסק מהנייד, תגלו איך אפשר לאפשר לכם ולמשפחה שלכם יותר בריאות, נסביר גם איך אפשר לצאת לחופש כלכלי בזכות העסק הזה. אני אדבר קצת על החברה ואיך החברה מחלקת 50% מהרווחים שלה, ובעיקר למה אתם פשוט חייבים להיות מההצלחה המטורפת הזאת. אז היום העולם מתחלק לשניים, יש כאלה שמגוללים ברשתות ויש אלה שמרוויחים מזה כסף. וכן, אדם ממוצע גולל בין 3 ל4 שעות כל יום. ויש את אלה שמוצאים המון כספים על תרופות, ויש את אלה שמשקיעים בתזונה שלהם ומקדימים תזונה לתרופה. יש את אלה שמבינים ששיווק שותפים זה העסק של המאה ה-21, כמו שאמר רוברט קיוסקי, ויש כאלה שעדיין מסתכלים מהצד. אז איפה אתם רוצים להיות? בואו נמשיך. מה הופך שיווק שותפים לעסק מטורף שמרוויחים בו מהרגע הראשון? אז זה מאוד מאוד פשוט. שאתה לומד את העסק כמו שצריך, אתה מתחיל להרוויח כסף מהרגע הראשון, ואם אתה מיישם את הסיסטם שלנו, יש לנו סיסטם שאנחנו עובדות לפי הסיסטם, עובדות ועובדים לפי הסיסטם הזה, אנחנו גם יכולים להפוך את העסק הזה להכנסה עיקרית. כן, זה נשמע מאוד מאוד מפוצץ, אבל זה מה שמייחד את שיווק שותפים, ותראו בעצמכם, יש פה מלא מלא נשים, קטיה מהצוות שלי, ויש לנו את פייגי ומעיין, ובאמת עוד מאות ואלפי נשים בארץ ובעולם, אנשים וגברים, העסק הזה מתאים לכולם. זה עסק היחיד שאין בו מלאי, אין בו שכירות, אין בו עובדים, אין הוצאות שוטפות, ואנחנו פשוט מפסיקים לעבוד לפי המשוואה זמן שווה כסף. אני מרוויחה כסף היום גם כשאני ישנה, כי זה עסק בינלאומי, יש לי צוות שעובד בחול, בארצות הברית, באירופה, ואנחנו מפסיקים לעבוד לפי המשוואה הזו, זמן שווה כסף. החברה שלנו דואגת לכל הלוגיסטיקה, אם זה שילוח, מחסנים, גבייה, שירות לקוחות, אני לא מתעסקת בדברים האלה.
למי העסק הזה מתאים? לכל מי שרוצה לבנות לעצמו עסק ואין לו את היכולת של השקעה, אוקיי? אפשר לעשות את העסק הזה מכל מקום, מהים, מבית קפה, מהבית, כמו שאני עושה עכשיו, גשם בחוץ, מבול. למי שנמאס לבקש חופש מהבוס, למי שלא מביא מספיק כסף הביתה ויש לה שעתיים פנויות ביום, עם מוטיבציה להצלחה. למי שנמאס לה שאומרים לה מה לעשות ורוצה להיות אדון לעצמה, ולמי שלא גומרת את החודש ומינוס גדול ובאמת רוצים הכנסה נוספת או הכנסה עיקרית. אז בואו נדבר קצת על החברה, מי אנחנו? החברה היא חברת ג'וס פלאס, חברה עם הלב הכי ענקי שאני מכירה. ג'וס פלאס קיימת בישראל כבר 11 שנה, המצגת הזאת לפני שנה, 11 שנה, והחברה קיימת מעל 50 שנה. היא החברה המובילה בעולם למזון מלא משלים, וחברה מאוד מאוד יציבה, עם מוצר שאין לאף אחד. אנחנו באמת מציעים הנאה, חופש, כיף, עסק עצמאי שבו אתה אף פעם לא לבד. חזון החברה זה לעורר השראה לחיים בריאים ברחבי העולם. ג'וס פלאס נוסדה כעסק קטן של מחירה ישירה, ומהר מאוד הפכה לחברה בינלאומית מצליחה שמסייעת לאנשים לחיות חיים בריאים וטובים יותר מלמעלה מ-25 מדינות בעולם. ג'וס פלאס נוגעת בשני צרכים בסיסיים ברמה גבוהה, בריאות הכיס ובריאות הגוף. מה מייחד בשיווק שותפים? מינוף, אוקיי? אנשים עשירים מקימים רשתות, כל השאר מלמדים איך לחפש עבודה. ממש מינוף, אנחנו פותחים סניף זיכיון של החברה, כמו שיש סניפים של ארומה, סניפים של מקדונלדס, אותו דבר, אתם פותחים סניף של ג'וס פלאס, וזה עסק עצמאי. לחברה יש 3 מוצרים בישראל, המוצרים הם מזון מלא משלים, כמו שהטבע ברא אותם, יש לנו פה את הקפסולות שלנו, פירות ירקות, פירות יער, יש לנו אומגה בלנד, אומגה טבעונית, ויש לנו שייקים שזה חלבון טבעוני מהצומח, ללא גלוטן. אנחנו בעצם באים לגשר על פער בין מה שאנחנו אוכלים למה שאנחנו צריכים לאכול. אז אומגה בלנד, תערובת אומגה היא תערובת ייחודית של חומצות שומן מסוג 7, 9, 6, 5 ו3, היא מופקת משמנים של זרעים ופירות ואצות. רכיבים צמחיים בלבד, ללא גלוטן, ללא צבעים מלאכותיים וללא חומרים משמרים. יש לנו קפסולות, הדבר הכי קרוב לטבע אחרי פירות וירקות, זהו המוצר הנחקר ביותר בעולם. 30 סוגים של פירות וירקות ופירות יער, ללא מים והסוכר, זה מדהים מדהים מדהים, זה טבעוני, זה מתאים גם לאנשים סכרתיים, וגם ילדים מקבלים קפסולות בחינם בהזמנה שנייה. אבקת שייק קומפליט, אבקה טבעונית שמחליפה לנו ארוחה, כמו שאמרתי זה חלבון צמחי באיכות מאוד גבוהה, המופקים מסויה, אפונה, אורז וחומוס, ללא רכיבים שעברו הנדסה גנטית, ללא חומרי טעם וריח מלאכותיים, וזה ללא גלוטן, טבעוני, עשיר בסיבים תזונתיים ובעלי ערך גליקמי נמוך, שזה מתאים גם לאנשים סכרתיים. כמה עובדות מעניינות, פירות וירקות לעולם לא יצאו מהאופנה, זה מזון מלא משלים ולא תוסף תזונה, מעל 40 מחקרים קליניים על מוצר הסופי שלנו, עמידה בתקני איכות הגבוהים בעולם, ללא חומרי טעם וריח, ללא גלוטן, מתאים לצליאקים, הכל טבעוני, כשר ובאישור של משרד הבריאות, מחירים נגישים ונוחים, ועל הכל יש לנו 30 יום אחריות, אוקיי? כל ערכה מגיעה לתקופה של 4 חודשים, ויש לכם 30 יום אחריות. אם תוך 30 יום התחרטתם, רוצים להחזיר מה שסגור, אין שום בעיה. דרך אגב, גם אם תוך 30 יום התחרטתם על העסק, גם אין שום בעיה. מחזירים לכם את העלות של הזיכיון, והכל בסדר. אז מה בעצם העסק? העסק שבו אני דואגת לאחרים ומתוגמלת על זה. יש פה הזדמנות לבנות את ההכנסה שלכם לעתיד, ולהרוויח באמת את מה שאתם שווים. כל העסק זה לעזור לאחרים, לקחת אחריות על המצב הבריאותי שלהם ועל העצמאות כלכלית שלהם, לספר את הסיפור, את החוויה שלנו. העסק מאפשר לבחור את הזמן, לבחור כמה אני רוצה לעבוד, ובעיקר הוא מאפשר לנו להגשים חלומות. השליחות והמשימה שלנו בעסק הזה זה לעורר השראה לחיים בריאים יותר ברחבי העולם בעזרת המוצרים המופלאים של ג'וס פלאס. אנחנו בעצם הפרזנטורים של החברה, והיא מתגמלת אותנו ב-50% מהרווחים שלה. בואו ניכנס קצת למספרים. עלות ההצטרפות לעסק 392 שקל לשנה, מי שצופה בזום בימים של התמריץ, אנחנו עכשיו בסוף ינואר 24,
יש לנו 6 ימים לתמריץ, ההצטרפות היא 200 שקלים לשנה הראשונה, במקום 392, כרגע שבוע האחרון לתמריץ. אתם מצטרפים עם אחד המוצרים של החברה, אתם קונים לעצמכם את המוצרים, אפשר כמובן להצטרף לתוכנית המלאה, אתם משקיעים בבריאות שלכם ומתנסים בעצמכם. אתם הלקוחות של עצמכם וכבר מקבלים 10% עמלה בחזרה ככסף לחשבון הבנק. בנוסף מרוויחים בין 10 ל-24% עמלה, שזה בין 80 ל-550 שקלים על כל אדם שמצטרף דרככם לתהליך. החברה גם מתגמלת אותנו בין 4 ל-7% עמלה על זה שאנחנו עוזרים לעוד אנשים לבנות עסק מהנייד. תוכנית התגמולים בנויה פה מ-11 דרגות, כל דרגה מקבלים בונוס, זה כמובן מתחיל בקטן, אבל סך הכל הבונוסים זה 630,000 שקל שמתחלקים לאורך 11 דרגות, יכולה להגיד לכם על עצמי שסגרתי דרגה שביעית בעסק לפני כמה חודשים, רק הבונוס שלי היה שם 40,000 שקל, והדרגה הבאה שלי, הבונוס שלי 77,000 שקל, וזה לא כולל עמלות. אתם זוכרים שהייתי שכירה 20 שנה, והרווחתי שם פחות מ-10,000 שקל, 20 שנה, ואני גם בעלת תואר ראשון, שבחיים לא עשיתי איתו כלום. אז שילמנו זיכיון, מה קורה עכשיו? אז קודם כל מקבלים באופן מיידי את אתר אינטרנט ובק אופיס, שדרכו מתנהל כל העסק, ומקבלים ליווי צמוד ממני כל הדרך לפסגה. אתם נכנסים לקבוצת הצוות שלי, קבוצת וואטסאפ תומכת ומקדמת, אני נותנת לכם גישה לכל החומרים שלי, זומים של העשרה, למידה והתפתחות אישית, בכלל התפתחות אישית לאורך כל הדרך כאן, זה כלים לחיים בכלל ולא רק לעסק. איך גם אתם יכולים להרוויח עד 1,000 שקל כבר היום? קודם כל תצטרפו, תזמינו לעצמכם את אחד המוצרים, תקבלו 10% עמלה, תצרפו עוד 4 אנשים לתוכנית הבריאות שלנו, ותעלו לדרגה הראשונה ותקבלו בונוס ראשון של 400 שקלים, ותתחילו להרוויח לפי 14% עמלה. זהו. ככה תעשו את 1,000 שקל הכנסה ראשונית שלכם. לסיכום, ג'וס פלוס מעניקה לנו שני דברים, מוצרים טובים שמוכחים מחקרית ולא יאכזבו אתכם מניסיון, חברה יציבה ואמינה והזדמנות עסקית מדהימה בלי שום סיכון. אין פה סיכונים, יש פה רק סיכוי להרוויח ובגדול. אז באמת שאלות נפוצות שאנשים שואלים, זה למה המוצרים לא נמצאים על המדפים, עניתי על זה כבר, החברה נותנת 50% מהדיבידנדים לזכיינים, לאנשים שמשתמשים במוצרים ומרוצים, מאשר לשלם על שכירות וחנויות וכו'. ממה החברה מרוויחה בעצם כסף? אז פה יש נתון סופר מעניין, 90% מהמחירות של החברה הם ללקוחות קצה, והם לא השותפים בחברה והם לא זכיינים, בגלל שהמוצר כל כך טוב, אנשים פשוט צורכים את המוצר, והם לקוחות קצה, הם לא זכיינים. האם צריך פה קורות חיים, תואר, השכלה מקדימה בתזונה? ממש לא. ניסיון קודם במחירות ושיווק לא, אני יכולה להגיד לכם שזה עסק מאוד מאוד שונה, וזה לא עסק של שיווק ומחירות. כמה זמן צריך להשקיע בזה? אני אומרת משעתיים ביום אפשר להתחיל. אפשר לעשות את העסק תוך כדי משרה מלאה, בהחלט כן, רוב האנשים מתחילים את העסק בתור הכנסה נוספת ועושים משרה מלאה, וזה מעולה, כי אין לנו פה סכומים גדולים להרוויח על ההתחלה, אנחנו בונים פה משהו מאוד מאוד יציב, הדרגתי, ואחרי תקופה מסוימת שתהיו כאן בעסק, תחליטו אם אתם רוצים לעשות רק ג'וס פלוס, שזה מה שאני עושה בעצם היום. אני השנה החלטתי לסגור את הבוטיק שלי, הפכתי לעסק מורשה בזכות ג'וס פלוס, והיום אני עושה רק ג'וס פלוס. האם צריך ניסיון ברשתות חברתיות? אני אומרת לא, אנחנו מלמדים הכל, אבל כן צריך את הרצון הזה להיחשף ולהיות ברשתות חברתיות, כי אין מה לעשות, העולם הולך לשם. האם אפשרי לעבוד גם בלי רשתות? כן, אפשר לעבוד עם מעגלים חוגי בית, ויש לנו גם אנשים דתיים בצוותים שלנו שאין להם רשתות בכלל, אפשר. האם אפשר להצטרף רק לעסק? קודם כל התשובה היא כן, אבל אני לצוות שלי לא מקבלת אנשים שלא משתמשים במוצרים, כי אני לא מאמינה בדרך הזאת שאפשר באמת לספר על משהו בלי לנסות אותו על עצמי, אבל לא, אין חובה של קניית מוצרים, אסור לנו להחזיק מלאי, אני יכולה לקנות לעצמי מוצרים לשימוש עצמי 1 ל4 חודשים. האם יש לי התחייבות כלפי החברה? לא, אין לי התחייבות כלפי החברה. אני אפסיק את השיתוף של המצגת. אז זה העסק שלנו, זה העסק שלי ששינה לי את החיים, יש חיים לפני ג'וס פלוס, יש חיים אחרי ג'וס פלוס, אני באמת מחפשת אנשים אמיצים, אנשים מיוחדים עם תשוקה, אנשים שרוצים שינוי, אנשים שרוצים ללמוד,
אתם לא צריכים מעבר לזה שום דבר. אנשים שרוצים לשנות את החיים שלהם, גם בקטע בריאותי וגם בקטע כלכלי, אני לוקחת אתכם יד ביד, אני מלמדת אתכם את כל מה שאני יודעת כאן בעסק, לכם רק יישאר לעשות את הפעולות. אז שמחתי לשתף וניפגש בצוות.